איזה קטע אדיר, תעשה לו זום, תלם לו את הגג. תלם לו את הגג, מלא בשלג. וואו, מה הולך בטח בחרמון. רגע, חיפה, יש לו שלג? וואי, מה הכי למחרמון? יואו, אתה תגיד שאתה לא לפני חרמון ישב. וואו. איזה כיף. איזה כיף. אני מרגיש בחול עכשיו, אני עשו לי סטרופלים ומצלמים. יואו. כולם מוצרים, לא יודעים מה לעשות. איזה יופי. איזה קטע. צורים, אשכרה עומד ומצלם את האוטו שלו. שתיזהר משמאלך. איזה יופי. לא, יש לו סתם מצלמה. прикольно. לא יודע. תגידי משהו. יש שלג בהרצליה, איזה כיף! אתה בוא, אני אפרש לשם? слышно. תסתכלו, יש שלג. טק. בהרצליה. טק. לא יאומן. בהרצליה פיתוח או סתם? גם בהרצליה פיתוח. וואי, זה ממש, как бы даже... ממש... זהו, נגמר. זהו? זהו? זה יכול השלג? זה יכול לשלם בחיפה שלג, זה לא הגיוני שיש בהרצליה בחיפה. יש מצב. אנחנו לא נגיע לחיפה, היא כולה מחוסר עכשיו. אין סיכוי. יש מצב. זה חייב להיות בחיפה, חייב להיות שם.